אחותי, פתחתי את העסק של העוגות, זה מלא כסף, אני לא מרוויחה ולא כלום. רציתי לעשות כסף, יוצא שאני מפסידה כסף. סליחה? את יודעת איפה את נמצאת? להיות. פה כל האנשים שמתעסקים באפייה ובעוגות ובהכל באים לפה לקנות. איפה את קונה? בסופר? היי קומי, ובואי תראי איזה דברים יש פה, מה את מדברת בכלל? 2 ב9 שקלים בלבד. מקרונים וטעמים, 3 חבילות רק ב55 שקלים. שקיות זילוף כ-30 סנטימטר רק ב12.90, 45 סנטימטר רק ב20.90. תמציות טעם כדי שיצא טעים, 2 ב20.90 אגורות. קבלי את זה שמן קוקוס, ליטר, רק ב35.90. ואם את באמת רוצה להרוויח בתחום הזה, ובאמת להתפרנס ממנו, את צריכה תמיד להגיע לכאן לתבליני שבת בתלפיות. יש כאן מגוון ענק של מוצרי אפייה במחירים מעולים, והמחירים האלה מתחדשים כל שבוע. יש כאן כל הזמן מבצעים, מגוון מוצרי אפייה, מגוון אביזרי אפייה, בית למקצוענים. שווה לך לבוא לפה.